כבוד הרב הראשי הראשון לציון שליטה, כבוד הרב המנהל של הסמינר שלנו שליטה, מושב פרזידן דוקטור מרגי, כבוד הרבנים, כבוד התלמידים, כבוד הנשיאים והאדמיניסטרטורים של הקונסיסטואר, מוריי ורבותיי, כתוב בגמרא בשבת, שנותן מתנה לחברו, צריך להודיעו. אפשר היה לחשוב, אני רוצה לעשות מתנה למישהו, אני רוצה לעשות לו טובה, אז אני בצניעות מכניס את הדבר ויוצא בשקט. לא, אסור. אתה עושה מתנה למישהו, תשאיר את הכרטיס ביקור שלך, וזה עוד קארט דה ויזיט כמובן כדור כלכל. מה העניין? מה העניין? הרב קופמן הזכיר את הרב צבי יהודה, אז אני אזכיר את אביו של הרב צבי יהודה. הרב קוק בעין היה, בפירושו על העין יעקב, מסכת שבת, אומר דבר שלא קראתי במקום אחר. הוא אומר, יש מידות טובות, הרבה מידות טובות, יבוקות ויחצו. מהו המידה הכי גדולה שיש בעולם? הכרת הטוב. הנה הרב כבר יודע. הוא אומר שאין מידה יותר גדולה מאשר הכרת הטוב. מידת הכרת הטוב יש לה כוח עצום. הוא אומר שאנחנו רואים אנשים שהם קשים מאוד, לב קשה מאוד, אבל המידה של הכרת הטוב יכול לרכך אותם לגמרי. איך אנחנו רואים את זה? במצוות כיבוד אב ואם. אנשים אפילו הכי קשים, כשמדובר לכבד את האבא או האמא, פתאום, מאיפה זה בא? זה בא מהכרת הטוב. הוא אומר, עוד יותר, הזיכרון של ההורים, אנשים שיש להם לב קשה, vous avez des gens au cœur dur, ils s'effondrent en présence d'un décès d'un parent. Mais d'où ça vient? De la gratitude. ולמה זה כל כך חשוב? כי לעתיד לבוא, מה יביא לסוף הימים? זה המידה של הכרת הטוב. מתי יגיע המשיח ממהרה בימינו? מתי יגיעו כל הנבואות העתידות לבוא? כשכל העולם יביע את הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא. Quand tout le monde va comprendre qu'on voit tous une reconnaissance absolue à Kadosh Baruch Hu. ולכן צריכים לעבוד על המידה של הכרת הטוב, ולכן אם נותנים מתנה למישהו, אז צריך להודיע לו כדי שהוא יתרגל להכיר טובה. אני רוצה להכיר טובה היום. להכיר טובה לרב הראשי לראשון לציון שליטה על השיעור הנפלא ששמענו, שממש תענוג לשמוע שפתיים יישק, ועניין עד יומה, דברים שקרובים לנו, ירושלים הקודש, עיר הקודש היא קרובה לנו, כולנו יש לנו משפחה במקומות האלה, ולדעת מה, איך קוראים, מתי קוראים את המגילה, זה דברים ממש קונקרטיים, ועם כל הלומדס שנמצאת מאחורה, זה היה ממש תענוג, ואנחנו ממש מכירים טובה על כל הזמן שהוא תורם, לעבוד תמיד כל הזמן בצרפת, ולהוסיף עוד יום אחד בשביל הקונסיסטואר. אתמול אמרתי לרב הראשי, כשהוא הגיע בגלה של אבא סנדלר, וכולם... יש לי שפה וכולם באו לאחל לכבוד הרב, להגיד שלום, אמרתי לכבוד הרב שהוא מכיר הרבה יותר אנשים מאשר אני. connais tout le monde ici, moi je fais connaissance de tout le monde, mais je ne connais pas encore tout le monde. Il est plus chez lui ici que moi. Par le fait qu'il vient effectivement depuis tant d'années, chez Ouba Kolkar Rishanim, mes amis de Medina Tsofa Krovaïla. אני רוצה להודות לדוקטור מרגי שירגן את הסעודה הזאת והשילוב על ידו בין תלמידי הסמינר והרבנים שלנו, של
רבנים של פריז והאזור, וגם כן של הפרנסים והפרנסות. כל השילוב הזה הוא ממש חשוב מאוד כל הזמן. זה אחדות בין כל הראשי הקהילה, וזה ממש נפלא. גם רוצה להכיר טובה לרב קופמן על הדיבור שהוא אמר, שזה כל כך חשוב ונגע לליבנו, שלומדים תורה, אבל... לדעת איזה תורה, איזה תורה הורית Et donc c'était le mimo de Rav Kaufman qui disait que c'est pas tout d'étudier la Torah, mais de savoir quelle Torah on dispose, que la Torah nous vient de Dieu et que c'est un moyen de nous rapprocher de Dieu, c'est quelque chose qui est tout à fait essentiel. Et je tiens à le remercier de cette dimension qu'il a d'emblée à imprimer à l'enseignement de l'étude de la Torah qui est fait à l'école rabbinique. Le Shabbat, nous serons Shabbat Zachor. On doit se souvenir de ce que nous a fait Amalek. Amalek est appelé dans le Midrash, et peut-être même dans le Zohar, il est appelé le Kafui Tova. C'est l'ingrat par excellence, c'est l'ingrat avec un grand I. Et donc comment est-ce que nous, on se bat contre Amalek aujourd'hui? Milchama l'Hashem b'Amalek midor dor. On a un combat à mener contre Amalek. Mais comment on mène ce combat avec Amalek? C'est un grat double. On n'est pas armés, nous. On n'a pas le droit d'avoir des armes. On n'est pas aux États-Unis. Et en plus, on ne connaît même pas où est l'ennemi. On ne sait pas où est l'ennemi. On se bat, en fait, contre Amalek, on se bat par rapport à l'idéologie d'Amalek. Et l'idéologie d'Amalek, c'est l'ingratitude, c'est le fait de dire que Dieu n'existe pas. C'est ça l'ingratitude, d'ailleurs, de dire que Dieu n'existe pas. Et que tout est de l'ordre du hasard. C'est la grande théorie du hasard. Et nous, nous sommes là, au contraire, pour dire que tout vient de Dieu. Et on est en train, notre devoir est de montrer à quel point la main de Dieu est présente dans tous les événements que nous vivons autour de nous. Comment ça, en hébreu ? Il traduit la vie de Chiour, les fléchis de Kodara, Vigia, les rotsés, Archam, l'Arir, et Chia, Chiour, à Kolkar, qui a fait, chez la main, ou à Vokhoza, la vie de Rotsé, Gankel, le Sakem et Taïnian. J'avais parlé du micro pour la lecture de la Megillah. En deux mots, il y a beaucoup de postes qui disent que quand on passe par le micro, voilà, la démonstration à la pluie, voilà la différence. Quand on passe par le micro, la voix est complètement transformée. C'est plus. La science nous dit que les ondes de la voix sont transformées en électricité, et ces ondes électriques vont ensuite activer une membrane, et cette membrane va fabriquer des ondes qui ressemblent à s'y méprendre à l'onde de l'émetteur, et à la voix de l'émetteur, mais c'est plus du tout sa voix. Et donc, la plupart des décisionnaires disent que si on a entendu la Megillah, et Rabbi Yosef par exemple en fait partie, dans Yabi Omer et dans le Chabedal, que si on a entendu la Megillah à travers un micro, ou pire encore à la radio, où la voix non seulement est transformée en ondes électriques, elle est ensuite transportée par des ondes radio, ce n'est pas du tout la voix du lecteur, et donc on ne peut pas s'acquitter. Donc il y a quand même des avis qui mettent ceci un peu en doute. Il faut savoir que, un peu les mêmes auteurs que le Rav Arashi a cité tout à l'heure, on retrouve aussi Rav Tzvi Pessah Frank, le Chazonish, qui se sont demandé, même les Grottes Moshé. Mais en tout cas, a priori, il faut éviter cela. Et même a posteriori, si on a entendu une lecture que par le micro, il faut recommencer, sans bracha, mais il faut recommencer. Le seul point qui est un peu litigieux, c'est lorsque on est juste à côté du lecteur. Alors, si on est juste à côté du lecteur, on entend sa voix, mais on entend aussi le micro. À la rigueur, à la grande rigueur, ça pourrait aller, mais plus que ça, pas. Donc il faut éviter ce genre de choses. Très souvent, on peut se passer le micro quand on l'a. On est très sûr, d'accord.
à la vainqueur. C'est marqué un micro-midi.